לך? אריאל סולומון, קרוס שדינו, Varna Throwdown, Scale Category, 26.1. את ה-10 ששם, איפה שהבקבוק שלך? כן, תקרב, זהו. זכרו מה אני אמרתי, הבקבוק נופל. שלא תגידו לא אמרתי. כי זה אתה. יכול להביא קטע ולשים שם להצליח. לא, אני רוצה לראות את זה נופל. לא אנסה למנוע זה. זה על 10 שניות? מה זה 6 פאוור קליל? 6 מה? יש? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו. כתבתי לה, 1. לנעול ברכיים בקלין. כותרת חכם מאוד מצליחה. 3, 4. 4, 5, תנשום, 6. 1, לא מהר מדי. 2, לא מהר מדי. 3, 4, 5, 6, לא למהר. נגיד אני אחזיק את הדאמבל והוא יעוף אותו. 1, 2, לנשום. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, לנעול. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. מה זה שעות כמו שעות? ראיתי שזה בין 2 ל-3 כזאת, אבל עשיתי 2 פלוס שעות. 6. אתה קל? קדימה. רק השקט. אבל הצלחת. כן, אבל אני לא עושה עם 60. לא, כן. אני עושה פה עם 55. דבר. 5, 6. תקום מהברפי, תסיים את הברפי, תסדר את המון. 1, 2, 3, 4, 5, 6. תסדר את המות לאמצע ואז תנוח. הלאה. 5, 4, 3, 2, 1, תתרכז. אל תברח למקומות. 1, 2, 3, 4, 5, מצוין. יאללה, קום. 1,
1, האימון עוד שנייה נגמר. 2, 3, 4, 5, עוד 1, תביא לי בבקשה. 6, 5, 4, 3, רגע, 2, 1, יאללה, תן לי 6. 1, 2, תנשום, תעצור שנייה למעלה. 3, 4, עוד 2, חזק. 5, 6, תסדר את המוט. 1, 2, 3, קדימה, 4, 5, עוד 1, קדימה אריאל, סינגלים, קדימה, קדימה סינגלים, תרים, קלינים, סינגלים, זה המלחמה מול המוח, סינגלים, 1, קדימה, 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 אתה לא צריך להסתכל עליו, 2, תפוס, 3, תמשיך, 4, קדימה, כן, ככה, בדיוק, תפוס אותו, 5, עוד 1, קדימה, 6, הלאה, פול. אריאל, אריאל, תתעורר, קדימה, תתעורר. אתה שומר כוח לשום דבר, אין לך כלום עוד אחרי זה. 2, 3, 4, קדימה, 5, עוד 1, 6, 5, 4, אחרון, ג'רקים אחרונים, 3, 2, 1, תרים, תרים, תרים את המוט, תרים את המוט, אריאל, תרים את המוט, 1, 2, קדימה, קדימה, 3, תגידי לי, דינה, לא אחנות, קדימה, 4, זהו, זהו, זהו. גם באמן ההפוך עשינו את זה. באמת? כאילו היית כל היום לא עשת כלום בבית ספר, זה המשמעות. רגע, לא לעבור, לא, לא. נעשה חזרה אחת של קלאסטר. קונסים? התחלתם? התחלת? דינה, בואי מפה. בהליכת לאנצ'י. את צריכה לעבור אבל מתחת. כן, אתה יכול להיכנס. רגע.
סע. 2 חזרות. קל, אריאל, קל. למה כל כך רחוק? לא רואים את השרירים. מה, באמת? הוא נהיה חיה? אני אחד. אמרתי שהוא נהיה ממש חיה. תנשום, קח אוויר. זה משתוק לחוץ. זהו. מה, יחכו להם בכל רחבי הארץ? מה זה? צריך לשים פה מפה. כל אחד בעולם. נכון, התכוונתי עולם. טוב, מטורף. היה קשה? 75 נראה לי. כמה נשאר לי? 3. זה מספיק לעוד 2 כניסות. רוצה לעשות 75? 77 וחצי. אם אתה אומר לי 77 וחצי, זה אומר שאתה מתחייב. אתה לא אדיש לי. שמעת אותי? אתה בצבע לא מתאים. בבוקר תבדקו את זה. אני רשום לזה. אני לא רשום, אני רשום לאופן. למה? תמיד אמרתי לנדב, אין מקום תרשום ראשונות הקטנה. מאשרים, תלוי סוג של אימון. לא ייכנס לזה. אם הייתי רואה אותך בהמתנה, הייתי מאשר אותך. נרשמתי לרשימה, ואז הייתי שיש מקום באופן. אמרתי, טוב, אני ארשום באופן ואעשה את האימון. לא, אתה לא ייכנס לזה. יאללה, אתה צריך להיכנס. יאללה, ריכוז. לא, באמת היה שוב, באתי בגלל זה רצה יותר מאוחר, כאילו. בסדר, הוא הגיע 10 דקות. חזק. יואו, אמא, זה מזכיר לי את סבתא. חזק. דחוף מהרגליים, שבור מקביל. דחוף. יש. עוד הפעם, שבור מקביל. דחוף מהרגליים חזק. עלה, עד הסוף. תנעל. יש. יש לך זמן לעוד אחד. 40 שניות. לא. מספיק. פתח לי את הזה. רגע. תוציא. עשר. 15. רגע. יש. זהו. כל הכבוד. תודה מעולה.